What makes you a Jew? Oh, these are not easy questions. They're meant to be. I think what I remember about history, what I tell my children, what I do. What do you tell your children? Quiet from the peanut gallery. It's just, I guess, how I feel. Okay. Is it something that's, you said history. Is it genetic in some way? I don't like to think that, but I kind of think that. Okay. What were the other? Oh, cultural? Yeah, that too. So it's all of it kind of rolled up into big one. ball. It's like what you do, what you think, what you eat, how you relate to other people, your childhood memories, your family memories. I think it's all of it. את יהודייה? לא. לא? אני לא יכול לשאול אותך את זה. כי זה על הגנטיקה. לא, יש לי עוד אחד. לא, כי זה על גנטיקה של יהודים, אז... לא, זה יש לי הרבה על הגנטיקה, לא? יש לך... טוב. יש לי הרבה גנים יהודים. כן, אבל את לא יהודייה לפי ההלכה. בדיוק. אוקיי, אז האם את מגדירה לעצמך יהודייה? כן. אוקיי, איך? כאילו מתרבות, ממה? תחושת שייכות לעם. שמירת שבת, כמו שאנחנו יודעים פה, במונחים שלי. ואני סומכת על הבורא עולם. אוקיי. זה מפריע לך שהדתיים לא מגדירים אותך כיהודייה? לא. לא. זה ביני ולבנו. אתה יהודי, נכון? כן. מה עושה לך יהודי? אם זה דת, תרבות? מה עושה לי יהודי? כן. אמונה, התנהגות. אוקיי, אתה מאמין ביהדות? כן. כן? כן. התנהגות? מה זה התנהגות הזה? התנהגות, אני חושב שהיהודים באיזשהו מקום, הדת שלהם אומרת להם, כאילו נותנת את זה בהסבר מיוחד כזה, פשוט להתנהג יותר סבבה, לא להתעצבן מכל דבר, לקחת יותר בזרימה כזה. רגע, אנחנו במדינה יהודים, כולם עצבניים פה ברמה? אוקיי. אז, אבל... ככה אני רואה את זה. אוקיי, בסדר. מה עושה למישהו, עושה לך, יהודייה? זה גנטיקה, האם זה היסטוריה, תרבות? אוקיי, אז קודם כל, להיות יהודי זה חייב להיות היסטוריה, תרבות, גנטי. כי אני בתור בחורה שעליתי לארץ מאתיופיה, אנחנו היינו חיים מהסיפורים של המשפחות של הדורות שלנו, והיה לנו גם זה אמונה, ושעלינו לארץ, למרות שהצבע שלנו הוא שונה, אנחנו יהודים וחיים את החברה הישראלית, וזה מה שאנחנו. אבל גם מישהו שהוא חי מחו"ל, יבוא לישראל ויהיה כמו ישראלים, הוא גם עדיין חי את התרבות, זה בוחר להיות יהודי. זה כאילו הכל מהכל, אני חושבת. זה גם גנטי, אבל ברור שהגנטי הוא יותר חשוב, כי בשורש גם זה משפיע. אוקיי. אבל גם יש בחירה גם. לפי מה שאת יודעת, באתיופיה אומרים דורות שאנחנו יהודים, נכון? נכון. כאילו אלפי שנים, לא מלפני יומיים. אני יכולה להגיד לך, אני חיה פה 20 שנה בישראל, ואני יכולה להגיד לך שהיהודים, האתיופים, הקהילה האתיופית, יותר יהודים מהרבה אחרים, למרות שזה כאילו, בגלל, אני אגיד לך למה, כל הנושא של הענידה, הנישואים, החתונה, באתיופיה שמרו אותם בתמימות, אנשים לא ידעו את כל המושגים האלה, אנחנו שמרנו שם, אני גדלתי באתיופיה, גם עליתי לארץ, והיינו שם, הבית שלנו, בית כנסת, וכל כך אנחנו עשינו, אנשים לא משכילים, אבל אימנו ועשינו את הדרכים כמו שצריך. וכשעלינו לארץ, אני יכולה להגיד לך שהצעירים פשוט רופף, אבל ההורים שלנו עדיין יש להם את הכבוד, הם עדיין שומרים את המצוות, והם מבחינתי כאילו היהודים הכי כאילו זה, הכי תמימות, הם הכי יהודים שיש. מה עושה למישהו יהודי? גנטיקה, אמונה, היסטוריה, תרבות? נגיד, למשל, מישהו שהוא יהודי, שהוא מגדיר לעצמו היהודי, אבל הוא לא מאמין באלוהים. אני חושבת שאמונה. אוקיי. זה יכול להיות גם היסטוריה. בעיניי זה בעצם היסטוריה, כאילו... כי הרבה אנשים יכולים להאמין ביהדות, אבל אני רואה יהודים מישהו שההורים שלו יהודים. נגיד מישהו שלא מאמין ביהדות. לא מאמין באלוהים בכלל, אבל עדיין מגדיר לעצמו יהודי, אתאיסט. אז הוא עדיין יהודי? זה קצת מוזר בעיניי. זה קצת מוזר בעיניי. כי אם הוא לא מאמין באלוהים ובעדות, אז
אולי גם שלא יגדיר את עצמו יהודי. מה עושה לכם יהודים? מה עושה? האם זה גנטיקה, האם זה אמונה, האם זה תרבות? אני חושב אמונה ותרבות. אמונה ותרבות, אוקיי? אני חושב אמונה ודרך ארץ. אמונה לא בהכרח מצוות וכל זה, אמונה בהשם כמובן, אוקיי. אבל צריך להיות בן אדם טוב לפני הכל. אוקיי, מה עם מישהו שמגדיר את עצמו יהודי אבל לא מאמין באלוהים? הוא עדיין יהודי? ברור. נראה לי שכן, כן. אז איך? אנשים כאילו נוצרים ומוסלמים אומרים איך זה יכול להיות? כי אני חושב שאם אתה מאמין בהשם, אני חושב שזה מספיק. אני גם חושבת. לא, אבל לאנשים שלא מאמינים בהשם. לא ברור הבנתי, שהם מה אתה יהודים? אומר? זה ברור שהם לא. צריך בשביל להאמין, אם אתה לא יהודי על הנייר ואתה לא מאמין בהשם, אתה לא יהודי. אוקיי, היית אני גם מאמין? חושבת ככה, אם אתה מאמין זה אבל, משהו אחר. אוקיי. זה נראה לי תלוי. זה ממש תלוי. For you, what makes you Jewish? Makes me Jewish? Yeah, what makes you Jewish? כאילו, למה אתה יהודי? Okay. The way I live. Like what? Give an example. I don't eat meat and Dairy? yeah. Also, I go to the synagogue. I celebrate the holidays. Okay. My mother is Jewish. Okay. All my life is around Judaism. No. Okay. Do you think it's a religious thing, or it's like in your blood, or What do you mean? כאילו, is it genetic? Is it only religious? You mean if it's cultural or religious? Yeah. Definitely religious. Definite, Religious. definitely religious. But let's say someone who doesn't believe at all, are they Okay. still Jewish? Of course they are. So why? If you take the religious part, so according to the religious, they are Jewish. If they do what they have to do, it's another story. Understand me? Yep. But inside of them, they are Jewish. It's only a matter of time when they decide to do it or not. Yeah, but there are people who live 100 years who never do it. And what happened with them? They die. Of course, everybody dies, you know. What happened with them? I mean, with their families. They go after the culture. Okay, they go after the people that bring them into this world. This is our history. So I assume you're Jewish. What makes you Jewish? My grandfather was the rabbi of Tzfat. Yeah. Okay. So you've also been in this land for many generations. Yeah, we're 18th generation here. 18th. Okay. So what makes a person Jewish then? Is it religion? Are you religious? Do you believe? We're not religious, but we have a very strong heritage. We don't practice religion, but we have identity. Yeah, it's Religious identity, or sorry, cultural identity? What would we call it? it's more cultural identity. And also, yeah, culture is also a combination of history and also we weren't raised religious, but along the years, actually religious was far away from us because it was taken by the religious, very strong, very orthodox. The Orthodox took over the religion. Yeah, they took over, and we found that there is such beauty in the cultural side of Jewishness, the wisdom of the history of the thought, the biggest and the ideas, and we gradually learned more about it, and we think it's great. So if somebody says we're Jewish, then fine, we're Jewish, and We're more Israeli than Jewish. This is I don't know. מה זאת לא יודעת? הוא אמר שרוב הישראלים... No, he said that we are more Israelis than Jews. not me. No, I think I'm first of all Jewish, Israeli, and Mizrahi. so you see, you have three I asked that question already, so I don't have to go into that. For those of you who want to support me on Patreon, you can become a patron, and if you give $25 or more, I will send you behind-the-scenes footage of all the places that I am. You'll be able to see when we ask people, how we ask people, all the dynamics that happen that you don't get to see in the regular videos. So see below for the Patreon link.